זה אנרגיה של אחריות, ואז אני מגיע, כולם מעבירים לגוף אחורה. זה כמו בהרצאות שאני שם מצגת, זהו. כן. אני לפעמים אומר שהמרצה צריך לראים מאחורה, גם ראו ליהנות מהסרטים. אבל באמת, ברכה אדירה, באמת, זאת אומרת, אני חושב, היום גם דרך אגב החיים יותר קלים, אני מוכרח להגיד, זאת אומרת, בהתחלה זה היה, הרי יש סיפור על איזה בחורה שהציעו לה שידוך, ואמרו לעצמי, השידוך שלך הוא בחור מדהים, הוא למד 3,500 דף גמרא. עכשיו, הם נתקלו בבחורה למדנית, היא אמרה להם, הרי יש רק 2,700. אמרו לו, הוא למד עם שוטנשטיין. אז, לא, מה שאני בא להגיד, ואני אומר את זה לכולם, שלא, יש היום, באמת, כשאנחנו התחלנו, תשמעו, יש היום בלי סוף, אני לפעמים לא מספיק להכין דף, אני מוריד לטלפון, שומע באוטו, לא, יש היום, באמת, זה צריך להחליט שעושים. ויש היום בלי סוף אפשרויות איך לקבל ומטיבת וזה, אז אני אומר באמת, הברכה הכי גדולה זה בעצם עצם הלימוד, ואני אסיים במה שאני תמיד אומר, אני אוהב לחזור על זה הרבה פעמים, שמישהו בא לרבי מקוצק ושאל אותו מה הוא יעשה כדי שהבן שלו יהיה למדן. הוא אמר לו, תהיה אתה למדן, אחרת גם הוא ירצה שהבן שלו יהיה למדן. אז אני חושב שבאמת, ואני צוחק כמה פעמים שאבא פה, אני לא צוחק, אבא הביא את הילד, אני זוכר, אבא הביא את הילד לדף, והאבא נרדם ומתחיל לנחור לי על הדף, והבן מנסה לבעוט בו, אמר לו, תגיד תודה שאבא שלך נרדם על המסכת ולא נרדם מול טלוויזיה. זה בסופו של דבר, זה הדבר הכי משמעותי. זה האינטרס שלך רב אור שירת מועל הדף, בינינו. צומת בשמיים. כן, בדיוק.